שלום לכולם, רציתי לעשות את הוידאו הזה על ניסיון שקרה לי בשבוע שעבר באמצע סופת השלגים. כמו שאתם רואים, אחד הדברים המאוד מיוחדים בטסלה מודל 3 וגם בטסלה מודל Y זה הפרנט של האוטו. קודם כל, כל הצורה של האוטו מאוד עתידנית, אירודינמית, עם כל הקווים למיניהם וכל הכימורים למיניהם, אבל בעיקר החזית. עכשיו, עם כל היופי של החזית שאין גריל ממש, כדי ממש להוזיז את הרוח לצדדים, אחד הדברים הפחות טובים של זה, שזה פשוט אטרקציה ליתושים וג'וקים למיניהם שאפים. אחרי כל נסיעה ארוכה שלי, שאני נוסע בקיץ, אני פשוט צריך לקחת האוטו לשטיפת מכוניות, מפני שזה פשוט מגנט לג'וקים, חרקים וכל מיני חולאים רעים שאתם יכולים לחשוב עליהם בהייווי. אבל בסדר, בקיץ נוסעים, זה לא נורא. האמת שהכימורים והצורה של הטסלה מודל 3, וכמו שאתם רואים בתמונה הזאת של הטסלה מודל Y, מסבירה הרבה בביצועים של טסלה מבחינת טווח. הרי הבטריה שם היא לא הכי גדולה שיש בעולם, אבל בכל זאת היא מייצרת טווח עצום של יותר מ-400 קילומטר, בזמן שרכבים אחרים לא מגיעים לזה אפילו. הנה תמונה חזיתית של מודל 3, אתם יכולים לראות על מה אני מדבר, היופי, לא רק האסתטיקה, היופי. אז מה שקרה, שבוע שעבר, בזמן, הייתה פה סופת שלג של איזה 3 ימים רצוף, נסעתי עם המודל Y, שאותו דבר כמו המודל 3 מבחינת הצורה, ותראו מה קרה לי, זה פשוט הפך איזה 0.5 סנטימטר של קרח, זה אחרי שניקיתי את זה, ומה שזה עשה, זה חסם, אתם רואים שם איך קוראים לו, את המצלמה ואת הסנסורים. אז ברגע שזה קורה, כל האוטו-פיילט, כל מה שעושה את טסלה מיוחד, פשוט לא עובד. האוטו-פיילט לא עבד, כל הבליינד ספאט, השטח המת שאתה, אם אתה רוצה לצאת לעקיפה, לא עבד, פשוט שום דבר לא עבד. כלומר, האוטו נוסע, אתה הנהג, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, אבל כל האמצעים הבטיחותיים וכל האמצעים שעושים את טסלה מה שהיא, פשוט, זה פשוט היה לא נעים. הנה פה היציאה, יצאתי מההייווי. עכשיו, עצרתי כבר פעם אחת בהייווי לרחוב צדדי וניקיתי את זה, ואחרי כמה זמן, בגלל שהרוח אתם לא רואים את זה, אבל זה גשם כפוק כזה. שפשוט נבנה על החזית, הנה האוטו שלפניי, האוטו שלי לא רואה אותו בכלל. וכן הלאה, אז מה שחשבתי, הנה אתה רואה, הנה זה נותן לי פה את ה, איך קוראים לו, את הסטיקר, או הנה הגעתי לרמזור, ועדיין זה לא רואה. אז פשוט האוטו לא ממיס, לא מחמם וממיס מסביב המנורות, מסביב החיישנים, וזה דבר ממש לא טוב. אוקיי, לידיעתכם.